לכולם ערב טוב וברכה מכל לב בשמי, בשם ממשלת ישראל, ליום חגכם. ייתכן שבימים אלה, ודווקא בימים אלה, חשוב יותר לחוג את חג העלייה על הקרקע. עלייה שהייתה אי שם לפני 60 שנה. כפר יהושע, הגדול ביישובי העמק, מושב עובדים שעשה כמעט את הבלתי יאומן. מאז העלייה, אספות חברים, חברים מייסדים, טיפול בתקנון וההתחלות הקשות ללא מים, כביש ואמצעי ייצור, ועד היום הזה הוא שומר על צביונו כאילו לא נפל דבר במדינת היהודים. בדביקות, באמונה ובהתמדה ממשיכים אנשי הכפר לאבד אדמתם בעצמם ללא עבודה שכירה, ובוודאי וכמובן מאליו ללא עבודה זרה. היום זה מחזה שייתכן ואין לו אח ורע בהתיישבות העובדת שלנו. וראה זה פלא, ככל ששומרים יותר ומקפידים על עבודה עצמית, שיווק מאורגן ועזרה הדדית, המשק גדול יותר, טוב יותר ורווחי יותר. מי ידמה לו לכפר יהושע בעוצמת הייצור והשיווק? מי ידמה לו בחריצות חבריו, באמונתם בדרך בה הלכו ההורים מראשית היווסד הכפר וממשיכים הבנים עד עצם היום הזה? מי ייתן ויהיו לנו כאלה רבים, אך אין. בדרככם ניסו ללכת מושבים מעטים צעירים, קשה להם מאוד, לא התנאים ולא הסביבה מסייעים בידם. יתכרן ואחרי תקופת השבר הנורא שאנו עוברים, שבר שראשיתו במהפך כלכלי, טירוף מערכות והידרדרות המשק בישראל אל סף פי התהום, והמשכו במחלה ממארת מדבקת שכולנו היינו שותפים לה, מחלה בה איבדנו את האחריות והזהירות הניהולית, איבדנו את האמונה בדרך בה הלכנו עשרות בשנים, והאמנו גם אנחנו שהכסף יענה על הכל. על כך שילמנו ועוד נשלם. מי ייתן בכפר יהושע ואיתם רבים מהיישובים החקלאים בישראל יעברו את הקשה שבמשברים שידענו ויהיו שוב למובילים, מאמינים ומפלסי דרך בחברה, הכלכלה והביטחון במדינת ישראל. כל אחד.